תודה לכולם. אני שמח להיות פה. אני מודה למרכז שיבננדה שהזמינו אותי ולכם שבאתם. אני חשבתי לדבר על הארתי. הארתי שאנחנו עושים בסוף הסאצה, אבל קיבלתי אס-אמס אם אני יכול לדבר על ויירגיה. הבעיה היא שאני לא בטוח שכדאי. כדאי. באמת רוצים לצאת מפה מדוכאים היום בעצם? אפשר. כן, נשמח לשמור על הארתי. כל כך הרבה אספקטים של אלוהות יפים וטובים. יאללה, ברגע. אז אני צריך שירון. שירון. ויירגיה, משמעות המילה ויירגיה זה אי השתוקקות או אי הצמדות. זה דובר במדכא לדבר על זה, אם אתה באמת מדבר על זה. ולכן אני אעשה את זה בהזדמנות אחרת. רוצים להשתוקק. רוצים לדבר על ויירגיה? כן, כן. אתם ביקשתם. כן, כן. מי רוצה לדבר על הארץ? זאת ויירגיה. אוקיי. אז בואו נדבר קצת על עצמנו, בואו נסתכל על החיים שלנו. החיים שלנו למעשה הם כמו סרט נע. זאת האמת לאמיתה, וזה משהו שהגיע הזמן שנודה בו ונסתכל עליו בצורה מפוכחת. אנחנו נולדים בבית חולים ואנחנו מסיימים בקבר, ובין לבין אנחנו עוברים סדרה ארוכה מאוד של דברים חסרי משמעות לחלוטין. ברצינות, עכשיו נגמר הצחוקים, אנחנו מדברים עכשיו ברצינות. תסתכלו על החיים שלכם. ברגע שאתם נולדים, כולם מסביב אומרים לכם מה לעשות. כולם מסביב מכתיבים לכם איך העולם שלכם צריך להיראות. מכניסים לכם לראש את התפיסת עולם שאתם אמורים לקבל, ואתם מקבלים אותה. מעולם לא הייתה לכם הזדמנות לבחון אותה, לבדוק אם היא אמיתית, לבדוק אם היא שרירה וקיימת, ואתם פשוט כמו ילדים טובים, אתם הולכים לגן, הולכים לבית ספר, שמה אף אחד לא עושה את מה שהוא אוהב לעשות, נכון? בבית ספר אומרים לנו מה לעשות, מכריחים אותנו איך לחשוב, ואנחנו נכנסנו אל תוך הסרט נע שנקרא החיים. ואז כאשר אנחנו מסיימים את בית ספר איכשהו, ואפשר לדבר על הבית ספר עוד, נכון? מה קורה במהלך התיכון, במהלך הלימודים? זה מאבק בלתי פוסק במבחנים, בהישגיות, בשרידה. אם יתרה מזלכם ואתם לא ילדים כל כך חזקים, כל הילדים האחרים מתעללים בכם. אם יתרה מזלכם ואתם ילדים חזקים, אתם מתעללים באחרים ומעוללים לעצמכם שמות. ואז אנחנו גדלים והולכים לצבא, ובצבא אנחנו שוב, יש לנו מפקדים ואנשים שאומרים לנו מה לעשות ואיך לעשות ואיך לחשוב, ואיכשהו אנחנו מסיימים את זה, אנחנו מרגישים שעשינו משהו בחיים. מה עשינו? לא עשינו כלום. באמת שלא עשינו כלום. תנסו לחשוב מהם ההישגים הגדולים שאנחנו משיגים בחיים האלה. אז מה, אז השגנו עוד קצת כסף, עוד קצת כבוד? מישהו חושב שאנחנו אנשים נחמדים?
מה ההישגים הגדולים שאנחנו משיגים בחיים האלה? וגמרנו את הצבא, אנחנו הולכים ללמוד מאבק בלתי פוסק, מטורף, כדי להתקבל לאיזה אוניברסיטה, במקרה הטוב, ואז אנחנו כמו חמורים עובדים 3 שנים, 5 שנים, להשיג איזה תואר שלא נותן לנו שום דבר, ואז אנחנו צריכים למצוא עבודה, מאבק בלתי פוסק, נכון? זה החיים שלנו, ומה המטרה? אל תגידו שלא עזרתי אתכם. ומה המטרה של כל זה? המטרה של כל זה שבסוף אני אמצא עבודה כדי שאני אוכל ללכת לעבוד, להרוויח כסף, כדי שאני אוכל לשלם את החשבון חשמל, את החשבון גז, כדי שאני אוכל לקנות בגדים ולגור בבית שאין לי זמן לגור בו כי אני צריך ללכת לעבוד, להרוויח כסף. נכון? אבל מזל לפחות שיש לנו קשרים, נכון? קשרי משפחה, נכון? איך הקשרי משפחה? אתם אוהבים את ההורים שלכם? מצוין, נכון? כולנו אוהבים את ההורים שלנו. יום אחד ההורים שלנו הולכים למות. אתם יודעים את זה? יום אחד ההורים שלנו, אם זה לא קרה כבר, הולכים להיפרד מאיתנו. וזה הולך להיות כואב. ואם זה לא כאב עד עכשיו, זה הולך לכאוב מאוד, אם לא בגלל שאהבנו אותם מאוד, בגלל שאנחנו מתחרטים על מה שלא עושים איתם. כמה כאב מגיע עם הקשרי משפחה האלה. ואחים, כאשר אתה אח קטן, אתה כל היום עסוק בלהילחם באחים שלך, להשיג מקום במשפחה שלך, איזשהו אישיות הדביקו לך. אתה הילד סנדוויץ', אתה הילד החזק, אתה הילד הנחמד, אתה הילד שעוזר, אתה הילד שלא עוזר. כולנו מקבלים איזשהו לייבל, איזושהי תווית על המצח, ואנחנו צריכים לחיות על פי התווית הזו. אז יש לנו חברים, נכון? כולנו יודעים שבמוקדם או במאוחר, מישהו מהחברים שלנו הולך לאכזב אותנו. מישהו מהחברים שלנו הולך לבגוד בנו. מישהו מהחברים שלנו הולך לעזוב אותנו. מישהו מהחברים שלנו הולך להפוך לאויב. מחבר לאויב, ככה זה. אנחנו רואים את זה כל הזמן מסביב. אפילו אם זה לא קורה, הפחד שזה יקרה הוא כל הזמן שם. אנחנו הולכים לבילויים עם חברים. כמה נעים ונחמד. חסר משמעות לחלוטין. כל הבילויים האלה שאנחנו הולכים, מה זה בילוי? אנחנו הולכים ואנחנו יושבים באיזה פאב או יושבים באיזה עם חבר'ה וכל אחד צריך להצדיק את התווית שיש לו על המצח. אחד הוא הליצן של החבר'ה, אחד הוא השתקן של החבר'ה, אחד הוא כזה, וכל הזמן אנחנו באיזושהי מערכה מנסים לשמור איזשהו אימג', איזשהו דימוי שאומר מי אני בחברה. אני רק מנסה להשיג קצת recognition, קצת הכרה, קצת possession, קצת רכוש. כל החיים שלנו הופכים למאבק אחד גדול. ובבסיס של כל המאבק הזה עומד פחד. הפחד מלאבד את מה שיש, הפחד מלא להשיג את מה שאין, והחיים שלנו הופכים להיות סדרה ארוכה של אכזבות, של מאבקים, שביניהם יש איים קטנים של סיפוק. יש בנו מנגנון מוזר שגורם לנו לשכוח את כל המאבקים, את כל הקשיים, את כל האכזבות שלנו, ולזכור רק את רגעי האושר הקטנים ולהעצים אותם, לתת להם משמעות שבכלל לא קיימת בהם. זה מנגנון, תנסו לבדוק, תשבו במשך היום ותעשו רשימה של הרגעים, תעשו רשימה, תתנו ציון, כל רבע שעה תעצרו רגע ותנו ציון מ-1 עד 10, איפה אתם כרגע? ובסוף היום תשבו ותבדקו. אנשים אוהבים ללכת לחוף הים, נכון? זאת סתם דוגמה אני אתן לכם. מאוד אוהבים ללכת לחוף הים. מה יש בחוף הים? רוב הזמן אתה צריך להיזהר לא להתלכלך בחול, השמש יוקדת ואתה מסתנבר ואתה שוכב שם
על החוף, ואתה אומר, וואי, איזה כיף. ואתה מחכה שיעבור הזמן כדי שתגיע השעה שאתה צריך ללכת ולהמשיך בחיים שלך. וככה נראים החיים שלנו. אנחנו חיים על סרט נע. הסרט נע הזה הוא מאוד פשוט. לידה, בית ספר, צבא, אוניברסיטה, עבודה, משפחה, בית אבות, מוות. זה הכל. זה כל מה שיש, ובאמצע הכל חסר משמעות. ואז אנחנו אומרים, בוא נהיה רוחניים. בוא נהיה רוחניים, נכניס משמעות לחיים שלנו. אז אנחנו הולכים לסאצנג. מה זה סאצנג? זה עוד דרך להשיג ריגושים. אנחנו מוצאים דרכים שונות להשיג את אותם ריגושים. לפני זה הריגושים שלנו הלכו היו ללכת לפאב ולשבת על כוס בירה, ועכשיו הריגושים שלנו זה ללכת ולשמוע הרצאה של איזה מדכא אחד. נכון? זה עדיין איזושהי צורה של ריגושים. ריגושים באים והולכים. ריגושים באים והולכים, הם בחיים לא ייתנו לנו סיפוק אמיתי. אוקיי? זה ויירגיה. זאת ויירגיה, זה המשמעות של המילה ויירגיה. להתבונן לחיים בעיניים. להסתכל ולראות את האמת. משהו כאן לא עובד כמו שצריך. אנחנו חיים באיזשהו מעגל, ואנחנו במקרה הטוב אנחנו מתחילים לשאול שאלות. בדרך כלל אנחנו לא שואלים שאלות. אנחנו פשוט בתוך, אין לנו זמן בכלל להרים את הראש כדי לשאול שאלות. אנחנו צריכים איכשהו להישאר במרכז הזרם ולזכות כדי לא להיזרק לסלעים שנמצאים על הגדה. אין לנו זמן להרים את הראש ולראות, לשאול את עצמנו מה קורה פה. לאן אנחנו הולכים? לאן זה מוביל? האם זה המטרה של החיים, להגיע לקבר כאשר אספתי ערימות של ריגושים? זה המשמעות של החיים? אז ויירגיה זאת אי ההשתוקקות שמופיעה כאשר אנחנו מתחילים באמת להסתכל על החיים ולראות מה קורה פה. מה זה הדבר הזה? לאן אנחנו הולכים? מה אנחנו עושים פה בכלל? האם יש לזה בכלל איזושהי משמעות? את השאלות האלה אנחנו צריכים לשאול מאוד מאוד ברצינות, כל היום. כל היום. קורה לכם שלפעמים אתם באמצע היום פתאום אתם שואלים, רגע, מה קורה פה? לאן, מה כל הסיפור הזה? מה המשמעות של כל הדבר הזה? ויירגיה היא מאוד מאוד חשובה בדרך הרוחנית. להבין את החוסר תועלת במרוץ המטורף הזה, חסר היעד וחסר התוחלת שאנחנו נתונים בו. החברה שלנו מסביב מפעילה לנו כל כך הרבה לחץ להישאר במרוץ, שאדם שמטיל ספק במרוץ הזה הופך להיות מוזר, הופך להיות מישהו דפוק בראש שצריך להתרחק ממנו, נכון? כי הוא שואל יותר מדי שאלות. אנחנו צריכים לפתח מה שנקרא ויבקה. ויבקה זה כוח הבחנה, היכולת להבחין, היכולת לשאול את השאלות ולענות תשובות אמיתיות. להסתכל לאמת בעיניים, בלי לפחד. זה נקרא ויבקה. כוח הבחנה. ומתוך כוח ההבחנה אנחנו נאבד את הטעם, נאבד את ההשתוקקות שלנו לסיפוק התשוקות. למעשה החיים שלנו הם מרוץ אחד מטורף של סיפוק תשוקות. מדוע? משום שכולנו מאמינים שסיפוק תשוקות יכול להפוך אותנו למאושרים.
כולנו רוצים להיות מאושרים, זאת עובדה. כולם, בלי יוצא מן הכלל. למעשה, כל מה שאנחנו עושים, הכל, זה מרוץ אחד גדול להשגת העושר. אם באמת אתם מסתכלים על כל הסרט נע הזה שנקרא החיים שלכם, מה שעשיתם מיום א' ועד היום, זה רק אמצעים שונים שהמטרה שלהם היא להשיג את זה. לפעמים אתם מוכנים לקחת על עצמכם קצת סבל בשביל להשיג עושר בשלב מאוחר יותר. לפעמים אתם מוכנים לוותר על העושר האישי שלכם עבור מישהו אחר. זה נותן לכם סיפוק, זה עושה אתכם מאושרים. בסופו של דבר, זה הכל חיפוש אחרי העושר. אז אנחנו רצים אחרי סיפוק של תשוקות. בבסיס של הדבר הזה עומדת האמונה שסיפוק תשוקות יכול להפוך אותי למאושר. בבסיס של המרוץ הזה עומדת האמונה שסיפוק תשוקות יכול להסב לנו אושר. זו שטות, זו טעות. זה לא עובד ככה. ולכן אנחנו רצים, אני לא מדבר רק עלינו בתור אינדיבידואלים, אנחנו נדבר עלינו בתור תרבות, בתור ציביליזציה. משחר ההיסטוריה זה מה שאנחנו עושים. ועדיין אנחנו באותו מקום במקרה הטוב, או אנחנו במצב יותר גרוע ממה שהיינו. תסתכלו, התקדמנו כל כך, בכל כך הרבה תחומים. יש לנו רפואה מצוינת, אנחנו חיים זמן רב יותר, יש לנו טכנולוגיה שעושה בשבילנו הכל, יש לנו אייפון, יש לנו דברים מדהימים שיכולים לעשות בשבילנו כל מה שאנחנו רוצים. אבל האם אנחנו יותר מאושרים ממה שהיינו לפני 2,000-3,000 שנה? אני לא יודע. אני באמת לא יודע, אולי כן, אולי לא. אבל על פי מה שנראה לי, התשובה היא בהחלט לא. אנחנו לא באמת יותר מרוצים, לא באמת יותר מסופקים ממה שהיינו בעבר, למרות כל הקדמה, למרות כל ההתקדמות הטכנולוגית, למרות כל ההתקדמות ברפואה וכו', למרות שאנחנו חיים הרבה מאוד זמן, איכות החיים שלנו, ולזה אני מתכוון לרמת העושר שלנו, לא השתפרה. משהו שגוי באופן שבו אנחנו פועלים. משהו לא עובד כמו שצריך. אנחנו שבועים בתוך המרוץ הזה, והמרוץ הזה לא מוביל אותנו לאן שאנחנו רוצים. אנחנו צריכים לחשב מסלול מחדש. אנחנו צריכים להתבונן ולראות מה אנחנו לא עושים נכון ולשנות את זה. בשביל זה דרושה ויראגיה, אי השתוקקות. אי השתוקקות נובעת מתוך ההבנה שהאובייקט הזה אין לו את היכולת באמת להסב לי עושר. לורד קרישנה אומר בבאגבד גיטה, בפרק השני, וישיה וניברטתה נירהרסיה דהינה רסה ורג'ם רסופיאסיה פרם דרישטואה ניברטתה. אומר, האסטיק, המתנזר, מתרחק מההנאות החושיות, אבל, קרישנה אומר, רסה ורג'ם, התשוקה אליהם נשארת בליבו. התשוקה להנאות של החושים נשארת בלב, גם אם אתה מוותר על האובייקטים. ללכת להימאליה, אז לגור שם באיזה מערה, להתנזר מהכל, להתרחק מהכל, לא יעזור לך עם ויירגיה. זה לא יפתח לך אי השתוקקות. למה? כי התשוקה לאובייקטים עדיין תהיה בלב שלך. מתי התשוקה בלב שלך תלך? הוא אומר, פרם דרישטווה ניברטתה. כאשר אתה תראה את הסופרים, את הנעלה, כאשר אתה תראה את הנעלה,
התשוקה עצמה תנשור. מה הכוונה? הכוונה היא שכאשר אתה תזהה את האמת, מאיכן האושר שלך נובע, מהו המקור של האושר, אתה תבין שהתשוקות האלה לא מובילות אותך לשום מקום. אתה תבין שהתשוקות האלה אינם המקור של הסיפוק שלך, אתה תאבד את התשוקות. זה מאוד פשוט. נניח שאתה מת מרעב, אתה ממש רעב ואין כלום לאכול, נכון? אתה מוצא איזה מצות שנשארו מפסח במזווה, זה הדבר היחיד שיש לך. אתה אוכל, אתה מת מרעב, אתה אוכל אותם, שותה קצת מים, אתה אומר, וואי, זה המצות הכי טובות שאכלתי בחיים שלי. נכון? אתה מבסוט לאללה. אבל אם יש לך פיצה טובה מול העיניים, ואם, אני לא יודע מה, יוגיטי, לא יודע מה שאתם אוהבים, איזה משהו מאוד מאוד טעים, מוגש לך ארוחה מלאה, ואז בא המארח ואומר, תשמע ידידי, יש לי כמה מצות שנשארו מפסח, אם תרצה אני יכול להגיש לך אותן. מה תהיה הגישה של... מה אתה תרגיש לגבי זה? בא, בדיוק. זה מה שאתה תרגיש. נכון? זה אותו דבר. מקודם, כשהיית כל כך רעב ולא היה לך כלום, זה היה נראה כמו איזה גן עדן. אבל עכשיו אתה מזהה, עכשיו כשיש לך הכל, זה הופך להיות חסר משמעות. באופן דומה קצת, לא ממש, אבל קצת, באופן דומה, התשוקות לאובייקטים חושיים גורמות לנו לתזזית, גורמות לנו להשתוקקות, להתלהבות, משום שאנחנו מאמינים שהם יכולים לספק אותנו, שהם יכולים לתת לנו איזשהו סיפוק. כאשר אנחנו מגשימים את הטבע האמיתי שלנו, זאת אומרת, כאשר אנחנו מסירים את הבורות לגבי הטבע האמיתי שלנו ומזהים את העצמי שהוא בטבע של נועם מוחלט, נועם אינסופי, מי ילך לרוץ אחרי, לא יודע מה, אחרי אייפון, אחרי כוס בירה, אחרי סאצן, אחרי מה? מי הולך לרוץ אחרי משהו? כאשר אתה שוחה באוקיינוס של הטבע האמיתי שלך, פטנג'לי מהרשי ביוגה סוטרס, הוא אומר בפסוק השלישי, בסוטרה השלישית, תדע דרשתוהו סוורופי אבסטנם. אז כאשר ההכרה שלך מתנקה מכל הדברים האלה, אתה נח בטבע האמיתי שלך. אתה לא מחפש יותר שום דבר. אתה לא רץ יותר אחרי שום דבר, כי אתה מבין שהדברים האלה לא מסוגלים, לא יכולים לתת לך סיפוק אמיתי. האם אובייקטים יכולים לספק? האם אובייקטים חושיים, כל דבר, בן זוג, ילד, אהוב, מיליון דולר, כוח עצום, בריאות איתנה, האם משהו מכל אלה יכול באמת לעשות אותך מאושר? התשובה היא לא. התשובה היא לא, והשגיאה שלנו היא שאנחנו שוב ושוב נופלים בפח וחושבים שכן. אנחנו כולנו נופלים בפח הזה, שוב ושוב. גם מי שלמד ודנטה וחושב שהוא יודע, אנחנו שוב ושוב נופלים בפח הזה, ואנחנו מייחסים חשיבות להישגים גשמיים, הישגים אקדמיים, הישגים רוחניים וכו'. למה? כי אנחנו מאמינים שהם יהפכו אותנו למאושרים. הם לא. למה לא? מפני שאושר איננו קיים באובייקטים.
אושר, וכל מי שהיה כבר בהרצאה שלי בטח שמע את זה, אני כל הזמן חוזר על אותם דברים. למעשה אני אף פעם לא אומר שום דבר חדש. אני תמיד קצת משנה את הסדר, משנה את המילים, ואני חוזר על אותם דברים. אבל יש אנשים שזה מעניין אותם ומילים שם. נסלח בגלל את זה. לא משנה, באתם כבר, אז תשמעו את זה שוב. כאשר אני משתוקק למשהו, ואני משיג את אותו דבר, אני חווה אושר, נכון? נכון. כן, זה מה שקורה, אני רוצה משהו, אני משתוקק אליו, יש לי חוסר סיפוק, אני עושה מאמץ, אני משיג את אותו דבר. זה יכול להיות כל דבר. תחשבו על מה יקר ללבכם, מה מאוד הייתם רוצים, שימו את זה בתור דוגמה. כאשר אני משיג את זה, אני מרגיש מאושר, נכון? אז מה המסקנה שלי? המסקנה היא שאותו דבר הוא המקור של האושר שלי. נניח שרציתי בן זוג או בת זוג, או לא משנה, רציתי בן או בת. והייתי מאוד מאוד מדוכא כי לא הצלחתי להוליד ילדים. ואחרי הרבה שנים של מאמץ, סוף סוף נולדה לי בת. אוקיי? מה קורה כאשר נולדת הבת? אני מאוד מאוד מאושר, נכון? מה המסקנה שלי? הבת שלי עושה אותי מאושר, נכון? זאת המסקנה. שגיאה. הבת שלי לא עושה אותי מאושר. אם אושר הייתה התכונה של הבת שלי, כמו שחום הוא התכונה של האש, נכון? חום הוא תכונה של אש. איפה שיש אש, יש חום. האש מפיצה חום, לא משנה אם זה בתל אביב, בניו דלהי או בניו זילנד. איפה שלא תהיו, האש מפיצה חום. לא משנה אם זה בבוקר או בערב, לא משנה כלום. איפה שיש אש, יש חום. בגלל זה אנחנו אומרים שחום הוא תכונה של אש. אם הבן שלי או הבת שלי עושים אותי מאושר, זה אומר שאושר הוא תכונה שלהם, נכון? האושר בא מהם, זאת אומרת זה הפרופרטי שלהם, זה האיכות שלהם, נכון? הבן שלי גורם לי המון אושר, זאת אומרת שהבן שלי הוא המקור של אושר. אם הבן שלי המקור של אושר, הוא צריך לעשות את כולם מאושרים, נכון? כמו שאש גורמת לכולם להתחמם, זה לא שאני מתחמם על יד האש, אבל אתם הולכים ליד האש להתקרב, נכון? אש מחממת את כולם באופן שווה. באופן דומה, אנחנו היינו מצפים שאם אושר היה התכונה, האיכות של אותו ילד, הוא היה צריך לגרום לכולם אושר. פגשתם פעם ילד כזה? לא. זה הבן שלי, רק אני יכול. נכון, נכון. אחרים הוא לא הבן שלי. נכון? אז רק לי הוא גורם אושר. אז הוא לא גורם לך אושר. כי אם אושר הייתה האיכות שלו, היה צריך לגרום אושר לכולם. לא, זה רק הבן שלו. לא יכול לגרום אושר לכולם. הוא לא יכול לגרום אושר לכולם בגלל שאושר זה לא האיכות שלו. בגלל שהוא לא הבן שלהם. האש שלך תחמם אותי או לא? זה אש וזה בן. הבן שלי. זאת הטעות. אם ככה לאף אחד אין איכות כלשהי. נכון. אם ככה, אומרת שני, לאף אחד אין איכות כלשהי. אף אחד לא יכול לגרום לכם אושר. אף אחד ושום דבר. מדוע? משום שאושר זה לא האיכות של דברים. אושר לא מגיע מדברים. אושר לא מצוי בדברים. אם אושר היה מצוי בדברים, דברים היו צריכים תמיד לגרום לכם אושר. כמו שאש, זה לא שאם תהיה על יד האש במשך 5 דקות, היא תחמם אותך, ואם תהיה לידה במשך 5 שעות, היא עדיין תחמם אותך. מה לגבי פיצה? אתם אוהבים פיצה? פיצה גורמת לכם אושר? לי היא גורמת אושר. אני אוכל משולש פיצה, אני מאוד מאוד מבסוט.
כשאני אוכל את המשולש השני, אני גם די מבסוט. יש לי קיבה גדולה, אז אפילו בשלישי זה עוד בסדר. אבל כשאני אוכל מגע שלם של פיצה, זה לא כל כך טוב. זה לא טוב, זה גורם לי סבל. זה באמת, זה גורם לי סבל. איך זה יכול להיות? עם האושר שלי בפיצה, היא הייתה צריכה להיות לגרום לי אושר כל הזמן. היא לא. בהתחלה היא גורמת לי אושר, אחרי זה היא גורמת לי סבל. איך זה יכול להיות? הבן שלך, שגרם לך אושר, עכשיו הוא חולה. לא דיברתי עליך, דיברתי עליי. הבן שלך, עכשיו הוא חולה. כמה סבל זה מסב לך? אותו בן, עכשיו הוא חולה, כמה סבל יש לך? הוא גוסס. איזה כאב, איזה שברון לב, זה אותו בן. אושר לא נמצא בדברים. איפה האושר? איפה האושר מצוי? האושר מצוי בפנים. זה לא איזו סיסמה של מחבקי עצים מקליפורניה. זה לא. אושר זה הטבע האמיתי שלי, זה מי שאני. אושר זה הטבע האמיתי שלי, זה מי שאני. כשההכרה שלי מסתלקת, כאשר כל התשוקות והריגושים וההפרעות והכל מסתלק, אני נמצא במה? בשלווה. מה זה שלווה? שלווה זה שסוף סוף הטבע האמיתי שלי יכול לבוא לידי ביטוי. סוף סוף ההכרה הזאת היא מפסיקה לחסות אותו ולהסתיר אותו, והטבע האמיתי שלי יכול לבוא לידי ביטוי. למעשה, כל סיפור, כל עושר שאני חווה, הוא בסך הכל הטבע הפנימי שלי שעולה אל פני השטח ובא לידי ביטוי. בזמנים אחרים, ההכרה שלי היא כל כך עבה וכל כך מלאה שאני לא מצליח לראות את הטבע האמיתי שלי דרכה. אז מה זה כל אותם סיפוקים שדיברנו עליהם? לידה של בן, של בת, מציאה של אהוב, אהובה, כל הדברים האלה. מה הם באמת עושים? מה שהם עושים, הם מסלקים את ההכרה. אם תתבוננו על זה, ואני מזמין אתכם, אני מאתגר אתכם לבדוק את זה, בפעם הבאה שאתם חשים סיפוק אמיתי, מאיזושהי סיבה, תתבוננו על ההכרה שלכם. תסתכלו מה קורה בתוך ההכרה שלכם. תשאלו את עצמכם, מה אני צריך עכשיו? מה אני רוצה עכשיו? אתם תראו שבאותו רגע אני לא צריך כלום, אני לא רוצה כלום, אני מסופק. נכון? זו ההתנסות שלנו. אני מסופק. כשאני מספק איזושהי תשוקה, אין לי תשוקות אחרות. באופן רגעי, באופן זמני, ההכרה שלי ריקה מתשוקות, ולכן אותו טבע אמיתי שלי, שהוא אני באמת יכול סוף סוף לבוא לידי ביטוי. אז אותו בן, אותו אהוב, אותה גלידה, אותה פיצה, לא משנה, מה שזה לא יהיה, אותו אובייקט שגורם לי סיפוק, הוא לא באמת גורם לי סיפוק, הוא רק מסלק קצת את ההפרעות בהכרה ומאפשר לטבע שלי סוף סוף להתגלות. הבן שלי לא גורם לי אושר. הבן שלי אך ורק מאפשר לי לחוות את הטבע האמיתי שלי. בגלל שהוא כל כך מתוק. הבעיה היא שאני מפתח צמידות. מה קורה כאשר אנחנו חווים סיפוק, כאשר אנחנו חווים ריגושים? אנחנו רוצים לחזור על החוויה, נכון? קיבלתי איזושהי מתנה, אני מאוד מרוצה, מה אני רוצה עכשיו? עוד מתנה. נכון? אולי לא מיד, אולי זה לוקח קצת זמן, אבל זה גרם לי סיפוק, אני רוצה לחזור על זה. אני רוצה עוד סיפוק. יש מישהו שמכחיש את זה? יש מישהו שזה לא עובד אצלו ככה? ככה מתמכרים לשופינג. ככה מתמכרים לכל דבר. ככה מתמכרים גם ליוגה. סליחה. גם לגורו? גם לגורו, כן. ככה מתמכרים לכל דבר. כל דבר יכול למכר.
אם אנחנו לא מבינים אותו באמת. כאשר אתה חושב שהאושר שלך נמצא בגורו, אתה בצרות. אתה מכור. אתה מנסה לספק את הריגושים שלך דרך אותו הגורו. Guess what? אתה הולך להתאכזב. במיוחד אם הוא גורו אמיתי. כי כל התפקיד שלו זה לגרום לך להפסיק עם הצמידות הזו. כל התכלית של הגורו זה לגרום לך להבין שאושר לא נמצא באובייקטים, לא אפילו בגורו. נכון? הגורו זה אובייקט. הגורו זה אובייקט עד שאתה מבין מהו הגורו. כאשר אתה חושב, אישוורה זה גם אובייקט. אישוורה זה גם אובייקט. אלוהים הוא אובייקט. כאשר אתה מתפלל לאלוהים ואתה רוצה שאלוהים יעזור לך, שאלוהים יציל אותך, אלוהים הוא אובייקט. בדיוק כמו הגורו, בדיוק כמו הסטייק שאכלת אתמול. זה אותו דבר. תסלחו לי. אני לא, אתם הזמנתם אותי לפה ואתם ביקשתם שנדבר על הבעיה. אתם רוצים לשמוע? בבקשה, זה מה שיש לי להגיד. תמשיך. מדוע אני... צדקת. אני יכול להיות מאוד סטווי. לפעמים. תסלחו לי שאני מדבר בצורה כזאת. אני לא אומר שיש איזשהו פסול בתרגול של היוגה. אני בלי שום ספק לא אומר שיש משהו פסול בגורו אמיתי, ואני לא מזלזל באישוורה או באלוהים באיזה צורה שהיא. אבל כאשר אנחנו הופכים את זה למושא של הצמידות שלנו, אין בזה שום הבדל, או כמעט אין בזה שום הבדל, מאשר הצמידויות האחרות שאנחנו אוספים כאן ושם, כל אחד על פי הבנתו. זה יוביל אותנו לאותו מפח נפש. לא כולם אוהבים לשמוע את זה, וזה בסדר. זה בסדר, אני אתמודד עם זה. אבל מי שמוכן לפתוח את הראש ולהתבונן, עשוי להפיק תועלת. משום שוויירגיה זה בדיוק מדבר על הנקודה הזאת. אנחנו מחליפים את הצמידויות שלנו. אנחנו מחליפים את ה... איך אומרים? addictions. את ההתמכרויות שלנו בהתמכרויות אחרות, ואנחנו חושבים שעשינו משהו גדול. המטרה היא להבין שכל ההתמכרויות האלו לא משרתות אותנו, לא מובילות אותנו לאיזשהו טוב אמיתי. כל המורים הגדולים לימדו שהאמת, שאותו עושר שאנחנו מחפשים לא נמצא באובייקטים, וזה לא משנה מה האובייקט. זה בכלל לא משנה מה האובייקט. אובייקטים לא יכולים להביא לנו עושר. עושר אמיתי מצוי בפנים. עושר אמיתי מצוי בטבע האמיתי שלנו. אנחנו זקוקים למדריך. ברוב המקרים אנחנו זקוקים למדריך שיעזור לנו, שינחה אותנו. זה לא אומר שאנחנו צריכים לפתח היצמדות לאותו אדם. אנחנו זקוקים לדבקות. מה הכוונה לדבקות? אנחנו צריכים לפתח את הרגש שלנו. אנחנו צריכים לפתח השראה. אבל זה לא אומר שאנחנו צריכים לפתח היצמדות לשום דבר. כל המטרה של ויירגיה זה להתעלות מעל לכל הצמידויות. לכולם, בלי יוצא מן הכלל. זה דבר שהוא מאוד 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 קשה, כי ההכרה היא מאוד מתוחכמת. ההכרה תספר לנו סיפורים כמה שאנחנו נפלאים, וכמה שאנחנו חסרי כל צמידויות עד שאנחנו עומדים במבחן.
עד שאנחנו מאבדים מישהו יקר לנו, עד שמישהו מפנה אלינו את הגב, עד שמישהו אומר לנו משהו לא נחמד, עד שמישהו מאכזב אותנו. ואז אנחנו יכולים לבדוק, אז אנחנו יכולים לראות האם באמת יש לנו ויירגיה, האם באמת יש לנו אי השתוקקות, או שפשוט החלפנו את הצמידויות שלנו בצמידויות אחרות. כן. סוני שינה, אני אומר שאתה לא יכול בבת אחת לוותר לכל הצמידויות, ולכן הוא אומר, ליטאצ'ה סאץ', כלומר, תהפוך בהתחלה את הצמידויות לסאטיות יותר. נשאלת השאלה, מה לגבי תשוקות חיוביות? התשוקה לעשות סדנה, התשוקה לעזור לזולת, התשוקה להשיג חירות רוחנית, התשוקה להתפתח, האם זה דבר פסול? התשובה היא שזה תלוי. ישנם שני שלבים בדרך הרוחנית. בשלב הראשון זה השלב של ההיטהרות. זה השלב שבו אנחנו מטהרים את ההכרה. ההכרה שלנו מלאה ברג'ס ותמאס. רג'ס זה ריגושים ותמאס זה איך לומר? קהות חושים או עצלות או דיכאון או דברים מהסוג הזה. ההכרה שלנו מלאה ברג'ס ותמאס ואנחנו צריכים לטהר אותה, להפוך אותה לסטווית. אוקיי? זה תהליך מאוד מאוד ארוך. ברוב החיים אנחנו אומרים הוא לוקח הרבה מאוד פרקי חיים. בשלב הזה של התרגול אנחנו צריכים לאמץ תשוקות סטוויות ולוותר על תשוקות רג'סיות ותמאסיות. זאת אומרת שבשלב הזה, בשלב של ההיטהרות, אנחנו נפתח את כל מה שגורם לנו לטהר את ההכרה. את כל הטהור והיפה אנחנו נאמץ ואנחנו ננסה להיפטר מכל הנטיות הרג'סיות והתמאסיות שלנו. בשלב השני, וזה שלב שהוא נחשב מאוד מתקדם וכולי, אבל הוא מתואר בצורה מאוד מאוד מפורשת ומאוד מפורטת בכתובים, בשלב השני אנחנו צריכים לוותר אפילו על התשוקות הסטוויות. אפילו זה צריך ללכת בגלל שאפילו זה כובל. זאת האמת והיא צריכה להיאמר. עכשיו, איך אנחנו נדע מתי אנחנו מוכנים? מתי אנחנו צריכים לוותר על התשוקות הסטוויות? אם אתה שואל את השאלה, סימן שאתה עדיין צריך לעבוד על הרג'ס והתמאס בהכרה, ולכן עליך לאמץ תשוקות חיוביות ולוותר על תשוקות שאינן חיוביות. באותו זמן, התשוקות האלה לא צריכות להיות כאלו שגורמות להתניה ולתלות. למעשה, המטרה של הדרך הרוחנית היא להסיר מאיתנו את התלות שלנו. כאשר אנחנו תלויים בדבר, אנחנו נסבול. כאשר אנחנו תלויים בדבר, אנחנו נסבול. וזה פחות חשוב מהו הדבר. ולכן, לרצות לעזור לזולת, לרצות להתפתח רוחנית וכולי, זה דבר מצוין שניתן לעשות אותו בלי צמידות, בלי דוגמות. זה ניתן. זה דורש מאמץ, זה דורש כוח הבחנה בלתי רגיל. משום שההכרה שלנו היא מאוד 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 תחמנית. כן, ההכרה שלנו מוצאת 1001 דרכים לשכנע אותנו שמה שאנחנו עושים זה טוב ונכון. האם יש מישהו שחושב שהוא רע? האם יש מישהו שחושב שהוא עושה, שהוא הולך בדרך השגויה? לא, כולנו חושבים שאנחנו
במידה מסוימת. נכון שלכולנו גם יש את התחושה שהיינו יכולים לעשות יותר, אבל בכל אופן כולנו מאמינים שאנחנו יודעים לאן אנחנו הולכים ואנחנו עושים את הדבר הנכון ואנחנו על הדרך הנכונה, כי אם לא, אז היינו פשוט פונים לכיוון שבו אנחנו מאמינים שהדרך היא הנכונה. ההכרה היא תחמנית גדולה והיא גורמת לנו להאמין בכל מיני דברים, ואנחנו צריכים לפתח כוח הבחנה, יכולת להבחין בדברים כפי שהם, וזה לא דבר פשוט, ולכן הדרכה היא דבר שהוא מאוד מאוד מועיל בדרך הזו. What do you live for if you don't have desires and attachment? בשביל מה אתה חי? מה המטרה של החיים אם אין לך תשוקות ורצונות? התשובה היא שאך ורק כאשר אין לך תשוקות ורצונות אתה מתחיל לחיות. כל עוד אתה עבד של התשוקות והרצונות, אין לך חיים אמיתיים, אתה נשלט בידי ההכרה. נאמר שההכרה היא משרת נאמן ואדון היום ונורא. ההכרה היא אדון היום ונורא, אבל היא משרת נאמן. אם ההכרה שלך משרתת אותך, היא הדבר הכי טוב שיש לך. אבל אם ההכרה שולטת בך, וכאשר יש לך תשוקות ורצונות, אתה נשלט בידי ההכרה, אז אתה עבד, אתה לא חי, אתה מת. אתה מת עוד בחייך. אתה מתחיל לחיות רק כשאין לך תשוקות ורצונות. כולנו רוצים חופש, נכון? אנחנו מדברים כל הזמן בשבחי החופש. מהו חופש? היכולת לעשות מה שאני רוצה, נכון? חופש הוא היכולת לעשות מה שאני רוצה. אבל תסתכלו על זה. אנחנו עבדים של כל מיני תשוקות ורצונות והרגלים והתניות, אנחנו מוכרחים לעשות את זה, אם לא ההכרה מאמללת אותנו. אם אני לא ישיג את האוכל הזה, הספציפי הזה, ללא גלוטן, אורגני ואני לא יודע מה, ההכרה תייסר אותי. אז האם אני חופשי או האם אני עבד? אני עבד. אני עבד של עצמי. אני עבד של התשוקות והרצונות בתוך ההכרה שלי. מתי אני חופשי? כאשר אני שולט בהכרה. כאשר אין לי תשוקות ורצונות, יש לי את החופש המלא לעשות בכל רגע נתון כל מה שאני רוצה. למה שאני אעשה משהו אם אני לא רוצה? אם אני, אין לי תשוקות ורצונות, למה שאני בכלל אעשה משהו? התשובה היא שאני אעשה משהו כי זה נכון לעשות. יש דברים שאני לא עושה כי אני רוצה, אני לא עושה כי אני מאמין שזה יביא לי איזשהו סיפוק או עושר, אני עושה את זה פשוט משום שזה הדבר הנכון לעשות. מי יפעל בצורה טובה יותר? זה שפועל מתוך תשוקות ורצונות, מאוויים והתניות, או זה שפועל מתוך ההכרה במה שחשוב ונכון לעשות? כמובן שהאדם השני הוא זה שיפעל בצורה טובה יותר. אנחנו לא זקוקים לתשוקות, לא זקוקים לרצונות, לא זקוקים להישגים. אנחנו זקוקים לכוח הבחנה, סליחה? יש בני אדם כאלה? אומרים שיש. אולי הטבע האמיתי של בני אדם זה שיהיה להם תשוקות, רצונות, מחשבות, וצריך לקבל את זה. יכול להיות. אין איזה דבר כזה שהוא עושר אינסופי. יכול להיות. יש אוקיי, תני לי לענות רגע. לא, השאלה שלך היא טובה והיא במקום. אני אגיד לך מה היוגים אומרים על זה. היוגים אומרים... טבע אמיתי זה מושג מאוד מעורפל. אולי הטבע האמיתי זה מה שיש עכשיו כרגע. בואי נבדוק. ציינתי שכולם רוצים להיות מאושרים, נכון? מי רוצה להיות מאושר? רק מי שפה בחדר? לא. כולם. אין בכל העולם הזה
ולו יצור אחד, אני לא אומר בן אדם אחד, ולו יצור אחד שלא רוצה להיות מאושר. מסכימה? אוקיי, גוד. הטבע האמיתי שלנו... אוקיי, בסדר, חכי, רק אני אנסה לומר משהו. אין בכל הקיום הזה... אה, כבר 10:12. בדרך כלל זה לא קורה. אוקיי, אני אענה לך ממש בקצרה ואז נסיים. כולם רוצים להיות מאושרים, מדוע? מדוע השאיפה לאושר היא כל כך אוניברסלית? כי זה הטבע שלנו. שנייה. הסיבה, למעשה, את תתקשי למצוא דברים שהם כל כך אוניברסליים כמו השאיפה לאושר. יש למעשה עוד שניים, אנחנו לא נדבר עליהם כרגע, את יכולה לחשוב לבד. כולנו רוצים להיות מאושרים משום שזה הטבע שלנו. אם זה היה זר לטבע שלנו, זה לא היה כל כך אוניברסלי. את אומרת שאולי סבל ומאמץ וזה, זה אוניברסלי, אף אחד לא שואף לזה, אף אחד לא מתכוון לזה, ולכן, לפחות, זה לא הוכחה, אבל זה לפחות מרמז על זה שיש לנו משהו שאנחנו שואפים אליו, ללא הפסקה וללא לאות, וזה האושר. אז אין לנו זמן לפתח את זה יותר, אבל היוגים מסבירים שהסיבה שאנחנו כל כך רוצים להיות מאושרים כולנו, היא משום שאושר זה הטבע שלנו. אוקיי? ואנחנו עוצרים כאן, ואני מודה לכם מאוד.